קדימה! קדימה, עומדת בדקה! להתחיל לצחול! 1, 2, 3 ויאללה, סכמת דקה שלך, נעשה את זה עוד פעם. די, הכתיב לשכוח, תשב, נשמע פה קלה אחת, אני אשרים את הנשק. אני מגיע לבסיס מחר, על הבוקר שלי, אני מרים לכם את הבסיס על 2. מפקדת, מפקדת. הראשון יאום, המסע הזה הוא בשקט מוחלט. 13, 14, 15. אז מה אתה רוצה שאני אסגר? בוקר טוב לכל המתגייסים ובני משפחותיהם. הבנים שאקרא בשמם מתבקשים לקחת את ציודם האישי ולעלות לאוטובוס הממתין ברחבת החנייה תוך כדי הצגת תעודת זהות בעת העלייה לאוטובוס. סגל בן ישי, כוכב ליאור, עמר שחר, סומך פנחס, בן ניסן יותם, ניעזור אליהו, זוהר אצלירן, אמסלם אושרי, כהן אבי, שיבי אופיר, חג'אג' חן, רינת אלון, רחמני דוד, חדש ברוך, צרפתי אבירן, אהרונוב דניאל, לוי גולן, ומסכן אבי, נפת אילן, פרופיל. אחורה עד הסוף. עוד אחד לפה. מה קורה? כולם להיות בשקט, להרים את הציוד, שני טורים מסודרים, לא לזוז! לא לזוז! תישארו בשני טורים, תרימו את הציוד! יאללה, זוזו! שמאל לימין, שמאל. יאללה, אבל. מי שעולה עכשיו מאפסנאות, לגשת לשם לסככה, קדימה. נעים מאוד, אני בן, אני קצין מיון פה בבקו"ם, מה שנקרא בעבר בקו"ם, היום זה נקרא מיטב. אתם עכשיו יוצאים לטירונות בחוות השומר. סך הכל הטירונות היא 12 שבועות. חלה, רגע, גם אתה? עוד אחד, ליצן. לפני שאתם עולים לאוטובוס? זה אוטובוס. שיהיה לכולם הרבה בהצלחה. איך אתם רוצים? אתם איתנו באוטובוס? אביאל, מה אנחנו יודעים עליו? אביאל לוי. ידוע שהוא לא גר בבית הרבה זמן, מצא בבית קשה. אבא מאוד מאוד שולט בבית. יש לו הסתבכויות עם החוק שהוא דיברו עליהם בביקור בית. כן, אבא כאילו. יצחק. כן. טוב, יצחק גר בקיבוץ כרופית, שזה ממש דרומה. לא בקשר עם ההורים שלו, נפתחה לו בקשה לגבי חייל בודד, אבל לא בודד טהור מן הסתם. הוא היה בפנימייה, נכון. יאללה, בוא כבר! אתה תקע אותי. שלומי בן ברון, שלומי. שלומי, ההורים שלו גרושים. יש לו בן אדם מורכב. אבא שלו גם היה בכלא, כזה on and off. הם לא גרים ביחד. טוב, מי עוד? אלכס אברמוב. ליאור אלבז ותמיר איסקוב. אוקיי.
אנחנו רוצים פפה, מה את חושבת? שקט, בלי לצעוק. מה בלי לצעוק? מפקדת, אני רוצה ללכת לשירותים, את מבינה כאילו שאני רוצה ללכת לשירותים? זה לא מצחיק. בואי הנה. לא רוצה, מותק, את בגילי, את לא שולה בגלל שאת עם תכניס את הסיגריה בינתיים לכיס ובואו תעמדו פה בשורה. לא רוצה, לא תשאלי אותי כבר. בוא לכאן נדבר איתך. בוא הנה. כל הפואנטה שלנו זה להיות ביחד. פואנטה של מי? שלי ושלו. אתם הגעתם... אביב, תעזוב אותך רגע, נדבר איתך. רגע, לא, הכנסתי הגיע התאריך, אמרתם, עכשיו ששלנו מתגייסים, כמה בתאריך הזה פואנטה שלנו נתגייס ביחד? זה לא פואנטה, מה פואנטה? כי אנחנו אמרנו להם מראש, אני ושלומי נהיה ביחד, לא משנה מה יהיה. למי אמרת מראש? למי סיפרת? אני אמרתי להם שם בבקו"ם, שאני ושלומי ביחד. לא, אבל זה לא עובד ככה. לא בא לי להיות עם חילונים ולא בא לי, זה בא לי שיהיה לי טירונות כיפית ובא לי להיות עם חברים שלי ובא לי לעשות סבבה. זה לא משנה, מהיום זה מתחיל וזה מתחיל ל3 חודשים, את מבינה? הטירונות, אוקיי, זה בעצם הזמן שצריך עכשיו להתרגל, להכיר את המערכת, להכיר את הצבא. דיברנו איתך קצת נראה לי, שהיינו בבית שלך, נכון? בכמה מילים ככה הסברנו לך. זה הזמן שלך ללמוד. שאני כל כך זוכר. אוקיי, זה זוכר, סבבה, ללמוד, להיות חייל. איפה סנדוויצים, סיגרות, שתייה, מה זה? אין פה שקם? אני מקריאה שמות, כל אחד שאני אומרת אומר לי שזהו מזדהה. תצטרף לחץ. מנחם, יחיאל, בן, מצוין. יוסי, אביב, גיטי. כל החיילים של צבאות יכול להגיע לכאן. חייל, 2. הגעת פה לספרה? עכשיו זה פרטים שאני אעשה. חיילים מסיים עד עכשיו. יאללה חבר'ה, קומו, מה יש לכם? על הרגליים שלך, בוקר טוב. בוקר טוב. עכשיו, אתה קם על הרגליים שלך, פונה אלייך. לא יכול להיות שאתם עדיין במיטה. תן לי יד. תביא שנייה יד. יותר שנה נפקע. לא, ממש לא, אני לא רושמת שום דבר, אתה קם ויוצאתי החוצה. המפקד אמרה, אתה לא יוצא תוך דקה, שאני נשאר שבת. אביאל לוי. אני לא שומעת אותך, אביאל לוי. זה לא עובד לך שאתה משחק אותה שאתה לא שומע אותי. אביאל, אז תתאמץ עכשיו ותרד למטה, עם התרמוקן, מלא. אני לא על מדים. אתה עולה על מדים, תפסיק לעשות קונצים, אתה עולה על מדים. תזמין לי אוכל מהפיוט. לא, אתה לא. עוז, אני לא עולה על מדים. בקבר אבא שלי אני לא עולה לך על מדים, איך אני איתך? רק כשאני יוצא הבית, נקודה סוף פסוק. עוז, בוא אליו. צוות 3, תצאת החוצה לעמד בחץ. נראה לי שנגמר לכם הזמן. בריצה, לפתוח חץ, לתת לי הקשב. תפתחו שעונים. כן, המפקד. מי שעדיין לא היה ברור לו, ידיים מאחורי הגב, וי בין הרגליים, וי בין הרגליים שיהיה סגור. כשנותנים הקשב, קומטות על הראשים. באמצע החץ שלי, אף אחד לא עובר, מחוץ לחץ. כן, המפקדת. כן, המפקד. תום, סדר את עצמך, חולצה בתוך המכנסיים. מבקשים להצטרף, לא עוד מעט. מבקשים להצטרף מצד ימין של החץ. תסתדר ותבקש להצטרף מצד ימין. כן, המפקדת. כן, המפקדת, אני מצטרף מצד ימין, המפקדת. תסדר את עצמך. אתה לא נמצא ככה בתוך החץ שלי. שים את החולצה בתוך המכנסיים. עוד מתנים. תום, כאן אני רוצה לראות אותך. כולם כולל כולם נמצאים פה בזמן שהגדרתי. הייתי ברורה? כן, המפקד. צוות 3, הייתי ברורה? כן, המפקד. תגיד לי, צריך ללכת עם זה הביתה? לא?
צוות 5, תפתחו איתי שעונים. כן, המפקדת! כן, המפקדת! הגדלתם את החץ והפכתם פאקינגים על האדמה. מה, את רצינית? הייתם ברורה? כן, הייתם ברורה? כן, לא המפקדת! להתחיל בלי פקודה. הקשר המפקד! לא להתחיל בלי פקודה. הפכתם את הקיטבגים והגדלתם את החץ. 30 שניות עם הקראת זמנים, כולם מקריאים זמנים, 30 שניות זו. כן, מפקדת, זה 30 שניות! לא כולם ענו לי. 30 שניות, 30 שניות. כן, המפקדת! אתם רוצים לבדוק ממי שכולם מפקדים. מה זה? תבקש להיות עם הכובע גם שלך, נכון? הולך להתרטב, בראש? נכון, תבקש להיות עם הכובע במשך היום כדי שאתה מתקדש? הלאה, מלחמה! מלחמה! יהיה לי יותר נוח. מלחמה מפקדת! אתה תגיד לכולם לשים את הכובע. אז למה צ'ק! פגז! תוריד את הכובע כי אני אמרתי שתי לך. דקות יוסיף. תוריד את הכובע כי אני אמרתי לך וביקשתי ממך. תוריד את הכובע ותשים את זה יחד עם כולם. תוריד את הכובע עכשיו ואני אתן לך לשים את הכובע עכשיו, כשאני אומרת אבל. לא מפקד. נכון לעכשיו אני חושב לנכון לשים את הכובע על הראש שלי כדי שיהיה לי טוב. תוריד עכשיו את הכובע מהראש ותביא לי אותו ביד. לא מפקד. אני עובדת איתך על משהו? תביא. לא מפקד. תוריד את הכובע מהראש. צליל, אתה הולך להביא קיטבג? אפשר להחשיב את זה גם כסירוב פקודה מפקדת. לא, אני לא רוצה שתהיה לפקודה על היום הראשון. אני רוצה להגיד לך משהו חשוב. תעמוד בחץ. דחוף, אני לא יכול לדבר תעמוד על זה. בחץ. זה יקשה נשימה. תעמוד בחץ. יש לי אסמה. תעמוד בחץ. תוציאו שעליהם! 20 דקות תוציאו על החטא, עכשיו! קחי את הדבר הזה. קחי את המדים האלה ואני רוצה לבית. אני עוד שנייה איתך, תעמוד בחץ. אני יודעת מה לדרוש ממך. אם אני אוותר לך על דברים קטנים, אתה תגיע לדברים גדולים. אני מראה לך איך לעשות את זה בדרך הטובה, כי אתה רוצה כובע, נכון? אז אני מרשה לך לשים כובע. אני מרשה לך. הרשת לי? זהו, סגרנו את העניין. כן, אחרי שתוריד אותו ואני אגיד לך לשים אותו, תוריד את הכובע. אתה עכשיו הולך פרינציפ, תוריד את הכובע. שים אותו ביד. כשאני אומרת, אתה שם אותו, זה ברור? איפה זה? לחדש. רק שאתה מולצה אותי. איפה אותי? ההורים שלך נישואים? כמה ילדים יש לאבא? אבא שלושתם. נולדת בארץ? כן. והמשפחה עלתה? כן. אתה מאתיופיה? איך היית מבחינת משמעת? משמעת על הפנים שלי. היית בעייתי. אתה רצית להתגייס? כן, בטח, נלחמתי על זה. הבנתי. אני מבין שאתה מממן את עצמך, נכון? כן. יש לך חובות אישיים? כן, לאנשים. מאיימים עליך שאתה חייב כסף? תשמע, זה לא אנשים שתיקח מהם כסף ויגידו לך סבבה, זה יצחק, אנחנו לא ניקח ממנו בחזרה. כן, בעיות. מה, איזה בעיות? בעיות סמים. בעיות סמים. תיקים במשטרה? יש. ישבת בכלא? תפסו אותך מתי, באיזה גיל? גיל 17. גיל 17? איפה אבא? אבא שלי נרצח. אבא נרצח. בן כמה היית? 2.5 נראה לי. איך המצב הכלכלי בבית? איך אתם מסתדרים? המצב הכלכלי לא הכי טוב, כי היה את מין אבא חורג שלי, בגדול אבא חורג שלי שעכשיו בכלא. אתה אומר שמגיל 14 עבדת, ואז בגיל 14 במה עבדת? עבדתי במכונאות, עבדתי במלצרות, עבדתי בתור טבח, עבדתי במכונאות. רצית להתגייס? למה? עכשיו כבר לא. מיום אחד כבר השתכנעת שלא? אני אתן לכם דקה וחצי שוב, כדי לראות שאתם עומדים בזמנים, לא במשימה. הייתי ברורה? כן, המפקדת. דקה וחצי זוז. כן, המפקדת, דקה וחצי. הזדמנות אחרונה שלך? להחליט לנעליים. אני לא עובד. זה בדיוק העניין. אבל אני לא יכול. זה בדיוק העניין. אני לא יכול. איפה שקשה לך, להוכיח את עצמך. זה לא קשה, מה פתאום? זה קשה לך, זה כואב לך. מבחינה בריאותית, זה לא קשור בכלל. זה לא משהו שאני צריך להיכנס לאן אמרת שאתה רוצה להגיע? לגולני? אבל אמרתי לך, זה לא משהו שאני צריך לרוץ. לגולני מגיעים חיילים רק שעושים מה שהמפקד שלהם אומר. אבל אי אפשר. שים לב, מה אתה בוחר לעשות? מה שאני אומרת לך או מה שנוח לך? זה לא מה שנוח לי. זה כן מה שנוח לך. מבחינה בריאותית. היום מבחינה בריאותית אתה תראה רופא והוא יחליט אם אתה הולך עם נעליים צבאיות או לא. 30 שניות! עם הנעליים האלה, לא. כי אני לא מסוגל. אם הוא יחליט לך עם נעליים כאלה, קודש מבחינתי. עכשיו אתה הולך להחליט. כן המפקד. כן, מפקד. 10 שניות! 10 שניות, כולם בחוץ. צוות 5 הקשבה אליי. כן, המפקדת! צוות 5 הקשבה אליי. כן, המפקדת! אנחנו מתקדמים לכיוון חדר אוכל. אנחנו מגיעים עד למדרגות שם, איפה שהצוות היום עומד, והפנים של שתי הטורים למטה. הייתי ברורה? כן, המפקדת! כולם זה ברור? כן, המפקדת!
חייבים לקחת נשק. לא, אמרו לי, אני חייל מיוחד, קלט שלי. אני עכשיו, אחי. לא, שנייה, שתסביר מה אחי עושה. עכשיו, אני עכשיו. שתסביר מה לעשות. אבל אני שעה כבר מחכה. שקט, לא לריב. אני לא לוקח נשק, אביאל, אני אדבר. רגע, את יודעת מה את רוצה שלי? אביאל, לא. שמעתי אותה, אני שומע, אני לא יכול. אני עדיין לא סיימתי לדבר. רגע, את רוצה שיש לי כדורים בארון, את רוצה שנדרוך אותו? רוצה שנדרוך אותו? אתה לא מאיים עליי. אני לא מאיים, אני רק מאיים ככה כדור עליי. באוויר ואז אתה אני לא- אגיד לך קחי את הנשק, אני את הנשק לא מקבל אני לא לידיים, מדברת איתך, בקיצור. אני לא מדברת אל איתך. תדברו איתי. אביאל, גש לכאן, תעמוד בצ'אט. בקיצור, חלאס. אביאל, גש לכאן, נשק תעמוד אני לא בצ'אט. מקבל, תגידי לי זרקת את הנשק, תביא לי את הנשק, אני זורק אותו לפח לידך, אני נשק לא מקבל, תגידי לי זרק נשק, התייחס לזלזול, דרך אותו על מפקדת, דרך אותו על המ"מ, לא יודע מה, הנשק אל אני תביא לא לי מקשיבה עד לך עד שאתה לא עומד בהקשב. שעמדתי בהקשב, נו דברי כמה שאת רוצה, אני לא, יוצא עכשיו מתעניין. לא, עכשיו אתה נרגע. אני רגוע. לא, אל תגיד, אני רגוע, שתינו יודעים בדיוק איך אתה עצבני עכשיו, ואני רוצה שתיקח 10 נשימות, כן, 10 נשימות. רוצה להסתובב ולקחת 10 נשימות, אתה יכול להסתובב ולקחת 10 נשימות. הנה, נע לחיים, קסם מרז. אם אני אשמע זה עוד פעם אחת, תחטפו. כל הצוות. קללה אחת. אני לא רוצה לשמוע פה. קללה. אתם בני אדם, אתה תעמוד. אתם בני אדם, אתם לא מקללים, אתם לא מרביצים, אתם לא מרימים ידיים. ואם אני אשמע פה קללה אחת, אני אעניש בחומרה. כי זה הכי גרוע. הכי גרוע. 20, בהצלחה. על מה? על זה שאתה עושה לי פרצופים ומדבר יחד איתי. אני לא שאלתי. שיגעתם אותי. פתחתם את הצלע הרגילה שלכם. מה שקורה עכשיו, אנחנו עושים מטווח חיפוש. ואתם יורים כדור ראשון, כדור תחושה. כדור תחושה זה כדור שאתם לא צריכים לקבל לשום מקום. זה הכדור הראשון שאתם יורים. אתם נוצרים את הנשק. אחרי עד הכדור כאן ברור? הראשון, כן. אחרי הכדור הראשון, כולם נוצרים את הנשק. היא לא אמרה לך. היא אמרה. 30. שיר בסמלת, אני יכול להצטרף? מצטרפים אך ורק מסביב. כן, הסמלת. אח, יבוא היום. אתה תמשיך לדבר, יש עוד 10, תמשיך לדבר, כל פעם בטח, יש עוד 10. בטח שיהיה לי שירים אחרי התכנות. גש, כן הסמלת. גש, אני יש ניגש. לך עוד 10. את מתה לשירים, עוד 10. תתני לי עוד 20. עוד מילה, שיהיה לי עוד חזה 10. גדול. זה ממש לא מצחיק. הרים אותה על הקיר. סיבה שלישית, לא מדברים איתי, 15, כן הסמלת. אחרי שבדקתם מטרות והמפקד סימנה לכם, מגיעים שני טורים מול הדר שנמצא שם על הפריקס, מדווחים למפקד, המפקדת רושמת, כל אחד שסיים עומד מול המטרה. הייתי ברורה? כן, הסמלת. שימו לב, כל ההוראות בטיחות להקפיד ולשים לב לזה, היו כמה חיילים שהעפנו אותם מהמטווח בגלל זה. מי יודע בהרמת יד למה עונים על פקודות בקול רם? כדי שהחיילים השניים ישמעו. מצוין, סיבה אחת כדי שהחיילים האחרים ישמעו, עוד סיבה. כי אנחנו חתיכים. אחורה 15, כן הסמלת. אחורה 15. ואתה עוד מוסיף, אז יש לך עוד 10. בטח, יהיה לי שירים לסוף הטירונות, אני לא אשכח אותם. סיבה שלישית, חבל מאוד שיש לכם חייל בצוות שלא יודע איך להתנהג. חבל מאוד. כדאי שתתחילו ללמוד איך להתנהג. בטח שאליי אתם לא מדברים ככה ולא לאף אחד אחר מהסגל הזה. איציק, תכוון. איזה באסה, הסמלת מתה עליי, ראית? רצתה להכניס אותי, בסוף היא באה. אני אומר לך, הסמלת הזאת גנובה. היא מתה על זה שאני עושה שכיבות צמיחה, אני מניאק, אם מחכה, בסוף הטירוניות היא מתה שאני אדביק אותה לקיר. אני לא הולך לבקש להצטרף. הסמלת דבר איתה, אני אומר לך, היא מתה עליי. אתה לא מתקרב לכאן. 10 מטר אחורה לקו של האבנים, לא. 10 מטר אחורה. 10 מטר, כן הסמלת. אני לא ישנתי באדמה 10 מטר האבנים. בשביל לא לראות. 10 מטר עשיתי 300 אחורה. שכיבות צמיחה בשביל לא 10 לראות. מטר אחורה, כן הסמלת. אתה לא מגיע לכאן, כאן טובחים. לך תעמוד שם בהקשב ואתה תחכה עד שאני אגיע. לא, אני רוצה לראות אבל. 10 מטר אחורה.
הלכתי 10 מטר, אני רוצה לראות. מה כואב לה? לא מבינה, כואב לה, היא מאוהבת, היא כואב לה, היא קנאית, לא מבינה. תביני שהסמלת דלוקה עליי. ומה רע בזה שגבר יפה כמוני מחמיא לסמלת? מה? אביאל. מה? אביאל. הייתה מתה שגברים באזרחי יחמיאו לה כמו שאני מחמיא לה. על הידיים. אני. מפסיק. לתת. הערות. לסמלת. לסמלת. אני. מפסיק. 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 מפסיק, אמרתי. מפסיק. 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 לתת. הערות. לסמלת. סמלת. מהיום. אני. חייל. טוב. על הרגליים. תעמוד להקשב. אני לא יכול להפסיק לתת לה הערות. אביאל. מה זה לא מתאים את זה עכשיו? נעשה את זה, ככה כל אחד תספר איך היה לה היום בכלליות. היה יום מטורף, אני יודעת בנות. צוות אחד, איך היה היום? לי לא טוב. למה לא טוב? כי גיליתי שאני לא אוהבת החיילים. למה? מה בחיילים מפריע לך? אני לא אוהבת אותם, כאילו לפעמים באמת בא לי, שבאמת כאילו לא בא לי להשקיע בהם. זה מלחיץ אותי דווקא, כי אני רוצה שהם ירצו לשרת, לא שהם ירצו לצאת מהצבא. אז החלטתי שלא משנה מה, מחר אני עושה להם שיעור זיקה לצבא. כי אני לא רוצה שהם יצאו. היה לי יום ממש מצוין היום. קצת קשה, אבל הלך טוב. עברנו שיעור M16 ועברנו שיעור מ"ק, והם יודעים הכל. ממש התבאסתי לשמוע על אביאל. הוא חייב שיחה. אני באמת גם לא, אני צריכה לדעת מה אני אומרת לו. מה את חושבת שישפיע עליו הכי הרבה? כאילו באמת, כאילו איזה עונש, איזה תגובה משמעתית, איזה טיפול? אני לא יודעת. זה מובנה לכולם, כן? כולם לא מכירים את אביאל. הקפצה והוא צריך שיחה, כי הוא חייל שלא מבין. אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מחייך, אף אחד לא פוצע את הפה שלו, כרגיל. מכבדים את זה כי אני לא חייבת לעשות את זה. אני לא חייבת להקריא לכם מה השעות שלכם ושתהיו מודעים להם. עד כאן, הייתי ברורה? כן, מפקדת! אצלי לחיות על הבסיס ב-30 דקות, זה שעה ו-30 ביציאה. שבר את הנהלים, היה לך פלאפון בשיעור של המפקד, זה שעה ביציאה. מה קרה סירוב פקודה מוותרים? אנחנו שם... שלומי, פול 15 על התפרצות. אני לא דופק אותו, סתם אבל. מבינה? פול 15 על התפרצות. כן המפקדת, אני פה. עכשיו. כן המפקדת, לא בסדר. יודעת מה, אני אסרב כל פקודה. בסדר? הנה, אותו דבר, כמו שהיה איתו. סבבה. אני והמפקד שלך יושבות לך פה כדי שתירגע. אני רגוע. כי הכל אצלך חיים ומוות, והכל קיצוני, והכל הצגות, והכל צרחות, והכל צחוקים מטורפים. אני מודיעה לך, שאם אתה תמשיך בהתנהגות הזאת, אני אהיה אחראית לזה שאתה לא צריך להתנהגות הזאת. אני. הוא מאוהב בסמלת, הנה. שלומי בן ברון, בעט בשתי דליים שהיו מונחים על הרצפה באמצע חטא שלי. זה הסמלת? כן, אבל... מה עוד? קיבל נשק למפקד. התפרצויות עצבים. מה עוד? הוא נכנס לבריד. דורש המון תשומת לב. אני היום כמעט התפרצתי עליו, מתי שהוא היה איתנו, כמעט התפרצתי עליו. כמעט אמרתי לו, שלומי, אתה מחרפן אותי. אבל זה מה שהוא רוצה לשמוע נראה לי. שלומי, אתה מחרפן אותי, אתה לוקח ממני כל אנרגיה שאימא שלי נתנה לי. הוא תעלומה כאילו, גם הסמלת שעשה 3 מחזורים לא ראה את החייל כזה והיא לא יודעת מה הפתרון איתו. שבדרך כלל רואים כאילו חיילים, יודעים מה זה. צועק עליה, מקלל אותה, אבל באלוהים אני מת עליה, גם הסמלת שלי, אני מאוהב בה. איזה סמלת זאת, איך אני אוהב להציק לה. מה, אתה רוצה שאני אעשה הסנגור שלך במשפט, שלומי? על ההתנהגות הפרועה שלך זה הולם? על זה שאתה מחכה אותי זה נראה לך? לא. אז מה אתה רוצה, שאני אסנגר?
רוצה? באמת. אז מה אתה רוצה? ידעתי שאת שונאת אותי, לא. תעמוד, לא שחררתי אותך. לא. מה שיש לך להגיד לי, אני שואל אותך, אני פונה אליך. כן הסמלת. קודם כל אתה עונה לי. כן הסמלת. עכשיו אתה בא לפה. תמתין. נכנס שמאל ימין שמאל הצבא שלי, נעמד בדום, איך עומדים בדום, נקדם מסתכלות אגרופים לצד הגוף. אתה עונה אך ורק בכן מפקד, לא מפקד, לא מעבר לזה, לא פונה כשלא שואלים אותך, עד כאן ברור. אני מצדיעה בכניסה, אני מצדיעה ביציאה, ברור? שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין. למה אתה פה, אתה יודע? כן. למה? כי ראיתי בלי כוונה על המפקד את הנשק. אתה מוכן לשפט בפניי? כן, מפקד. לגבי זה שהרמת את הנשק, מודה באשמה, אתה לא מודה באשמה, מודה באשמה? כן. הבנתי, אז מה הסיפור? בוא תגיד לי איך, כן? זה היה היום הראשון שקיבלנו את הנשק, בסך הכל קיבלנו אותו אחרי 3 שעות שכזה קרה הדבר הזה. יש לך נשק ביד, מה? נו, בגלל זה לא הבנתי את גודל המשמעות של זה. זה חדש לי, זה 3 שעות היה לי ביד, כאילו... סרטים אתה רואה, נכון? כן. אתה יודע שאפשר להיפגע מזה? כן. זאת אומרת, מי שמקשיב לפקודות של המפקדים לא יקרה לו שום דבר, והוא לא יכול לגרום למישהו שום דבר. כן, מפקד. כי כשאנשים משחקים בנשק, אתה יודע מי נפגע? אנחנו. אנשים שליד. בני אדם. אנשים שליד נפגעים. כן. עד עכשיו, היה לך גיליון התנהגות ריק. בסדר? זה התעודת זהות שלך, שאתה עובר בסיס. כשאתה עובר בסיס, מפקד בא מקבל, אומר טוב הלאה. אדון שלומי, זאת אומרת, ככל שיש לך פה יותר משפטים, לא רצו בדיוק לקבל אותך. טוב, מוצא אותך שם באשמת אי קיום הוראות מחייבות. מחבוש, אתה יודע מה זה? לא, מפקד. מחבוש זה כלא. אבל עכשיו זה בינתיים על תנאי. זאת אומרת, אם ב3 חודשים הקרובים עוד פעם מקרה מצב שאתה לא מקיים את ההוראות של המפקדים, גם עדיין על תנאי זה תקף. הנחתם מגשים 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מחלקה 2 מחשבה אליי. כן, סמלת. אתה לא מדבר ביחד איתי. מחלקה 2 מחשבה אליי. כן, סמלת. עכשיו כולם ביחד, כל המחלקה, מגשים באוויר 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תחושונים, 2.5 דקות חייתם צוותים, המפקדים שלכם תחזור אחורה. 2.5 דקות זוז. 10. 5 שניות לגלות המ"פ! 5 שניות! המ"פ לגלות המ"פ! פלוגות? לא! אם אתה לא יקשב, 2, 3! שב! 2, 3! שב! הטקס מתחיל בשעה 10 בדיוק, 10:00, מה שאומר שאנחנו חייבים לתת קצב ממש טוב במסע ולעמוד בזמנים, כי הטקס מתחיל בזמן, לא משנה מה, אנחנו בזמן. בואו עוד לכאן! יפה מאוד. מה שחיכות עכשיו, הסמלות עכשיו יחלקו זמנים, ומה שנעשה נסתדר בשני טורים לקראת היציאה. בואו עוד לכאן! מה, התעייפתם? בואו עוד לכאן! המסע הזה הוא בשקט מוחלט. בשקט מוחלט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לאגור את כל הכוחות שלכם, הלל, לאגור את כל הכוחות שלכם לנשימה. מה סיכמנו? מה סיכמנו? מה סיכמנו? מה סיכמנו? שאתה עושה המסע. נו, אבל הנה, יש לי פטור מהכל, מה? כן, אתה ניגש לשם עובד לחץ, משתתף כמו כולם, זה ברור לך? יש לי פטור, אבל תראי, נהייתי גם חולה. אין לך שום פטור לצאת ממסע. אביאל, יש לי כליה בכליה. אביאל, די, מספיק. כמה תקשב עכשיו. התחלת את הבוקר כמו חייל, אתה תסיים אותו כמו חייל. אני רוצה לצאת! בגלל שאנחנו הצוות שמוביל את כל המסע, אנחנו חייבים להיות קשובים אליי, הייתי ברורה. לא רוצה את הפטור הזה. עכשיו אני אקבל את המילה. לא, אני קראתי אותו, זהו, זה הכללים של כולם. אני הייתי רק פה על ימין ועל שמאל. אני הייתי רק פה על ימין ועל שמאל ואני רוצה לצאת, לא אכפת לי. ואני לא יכולה לצאת. אבל ללכת, לרוץ, לעשות פק"לים, 2 שבועות פה רצוף, אני עושה,
אני רץ לסמלת, אני רץ לה, אני רץ לכולם. אבל כשאני רוצה ללכת למסע, אתה צועק, אני רוצה ללכת למסע. אני רוצה ללכת למסע, לא מעניין אותי. לא יקרה לי כלום, על אחריותי. על אחריותי, אני אתקשר לאמא שלי. אני מתקשר, אני חותם. אני חותם שזה אחריותי. אני רוצה לחתום שזה אחריותי. 12, 13, 14, 15, 17, 18, התחלתי רגע, 19, אתם אומרים! תמיד בראש! צוות שלם! תמיד בראש! לא שמעתי צוות שלם! יופי אביאל, יופי! אביאל, קדימה, לרוץ, יאללה, הנה! יאללה, אמא! סיימנו את המסע באומץ וכבוד. בוא תעמוד פה, שלומי. אתם, חיילי פלוגות ברק ולהב, נשבעים כאן היום להגן על המדינה ולהיות חיילים טובים ונאמנים בצבאה. הנני נשבע ומתחייב להקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת וחירות ישראל. פלוגות ברק ולהב יישבו! אני נשבע! פלוגות ברק ולהב יישבו! אני נשבע! פלוגות ברק ולהב יישבו! אני נשבע! הכל בסדר? אחרי המסע? בסדר גמור? בהצלחה גואל. אני פשוט לא מאמינה כמה כוחות כאילו יש באנשים, כאילו שהם לא מאמינים אפילו סתם מרגש אותי המקום הזה, הקירוב לבבות, שילדה כל כך קטנה עומדת מול חטא של גברים ששדדו ודקרו ולא יודעת מה עשו, והיא פשוט כאילו נוגעת בהם, כאילו זה ממש מרגש אותי. גאה בך. תרגעו, כולם להירגע, כך, שים את זה על הסטרשב, שים את זה על הסטרשב. תביא לי? תביא גומי. בבקשה מפקדת? גומי. בבקשה מפקדת? שאין לנו בכוח, למה? אפשר בבקשה? לא, אתה מכוון עליי אותו. מי כיוון עליי? בבקשה מפקדת, אפשר בבקשה גומיה? יצחק, אני לא מבינה מה אתה עצבני, מה זה ייתן לך? את לא יודעת על מה, נכון? מה זה ייתן לך שאתה את לא יודעת עצבני? על מה, נכון? לא. הוא גר באילת ומי פה, את יודעת מה זה לגור באילת? שחררים אותו עכשיו, יום שלם עליו לא. מה? זה מעצבן. זאת הדרך לפעול? זה 9 שעות. מה זה? מה אתה באתי להגיד לנו אצל פסיכולוג או משהו? מה ייתן לך? עצבים? עצבים יעזור לך? אני יודע שזה לא עזור. אבל אתה צריך להקשיב לפקודות של מפקדים, אתה בצבא, נכון? לא מקשיבים. נכון? מי לא מקשיב לך? מי לא מקשיב לך? תוריד את הקנה, אני מקשיבה לך. אם היית יכולה לעזור הייתי אומר לך. אוקיי, אז תבצע 7. להגיד לך למה? להגיד לך למה? אז ככה להגיד לך למה? תדבר איתו על זה 7? לא, לא בקשר, להגיד לך למה לבצע 7? אתה לא יודע למה אתה צריך? לא עשיתי הרבה שחק. מפקדת, 7 מפקדת, מה? אני רוצה לדעת איך אני חוזר לבית. פנית למפקד שלך? דיברתי איתה עם השקיטה, היא מפנה אותי אליה, אז היא מפנה אותי אליה. לאף אחד אין תשובה בשבילי, אז למי אני הולך? אף אחד, כולם מפנים אותי לזה. אני הולך למ"מ, היא עושה לי לא, הולך לדבר עם המפקדת. נכון, כי המ"מ לא דואגת לך לזה, המפקדת. נו, אני יודע, לא באתי בטענות למ"מ או משהו. היא אומרת לי, תפנה למפקדת שלך. אני הולך למפקדת שלי, מפנה אותי למש"קיתה. שתיהם מפנים אותי אליה. לאן אני צריך ללכת? אני רוצה את המב"ס. רוצה ללכת לדבר עם המב"ס. את המב"ס. לא פחות ולא יותר. כן, מה קרה? בן אדם, לא? גם. נו, אז זהו, מה, גם אני בן אדם. אתם צריכים לדאוג לי להגיע לבית, כן או לא?
אני לא יודעת, תלוי אם אתה מה צריך לא יודע? הביתה. אני גר באילת, מבאר שבע חוגר לא תופס, ואת יודעת את זה. אוקיי. אף אחד לא מוכן להביא לי כסף לנסיעות. אבל דואגים לך, נכון? מי דואג לי? מבררים את זה עכשיו, נכון? נכון, מי מבררים דואג את זה לי? עכשיו? מי דואג לי? מה, ייתנו לך להישאר פה בבסיס? הייתי בקצינת שלישות, כן או לא? ייתנו לך להישאר פה? הייתי אצלה. יש לי שאלה, ייתנו לך להישאר פה בבסיס, יצחק? אני אצא בלי שום קשר, כי כולם צריכים לצאת. אני שואלת, אם ייתנו לך, אתה חושב להישאר פה בבסיס, שכולם יוצאים הביתה? מאיפה אני יודע? אני אמור לנחש? נראה לך? מישהו יחזיר לי תשובה עד עכשיו? זה נראה לך מישהו יחזיר לי תשובה עד עכשיו? מה אתה תכנס לי בדברים? אני מקשיבה לך? נו, ודברי. אני צועקת עליך? לא. אז אל תיכנס לי בדברים. יאללה, אבי, להגיל את החטא. ישר אני הולך עכשיו לפסיכיאטר, אני הולך לעבור. אמרת לי פסיכיאטר, עד שהוא יגיע יצא שבת. אתה לא לוקח הביתה, אתה משאיר את זה פה. הלו. סמל את הבת זונה, חיפשה אותי מההתחלה, גם באיזה מפקדת פה בת שרמוטה הזאתי. אין שום דבר, אין שום סיבה, חיפשה אותי מהרגע הראשון שהתחלתי לצאת עליה, חיפשה אותי והנה זה הגיע לרגע שאני עף לבית והנה זהו. אתה מגלגל את זה, שם את זה בכיס, לא לוקח את זה הביתה, שם את זה בתוך החדר ובתוך הארון. אין, את שואלת שאלות, אף אחד לא עונה, אף אחד לא עונה, את ביקשת מספר, לך תתלונה. את מבינה יעני כמו איזה, כאילו אתה איזה צעצוע יעני. היא לקחה לך את הנשק, הלו, היא לקחה לך את הנשק. אין, עכשיו היא באה לקחה לי את הנשק. הנה, היא תגיד הפקרת נשק עכשיו. איפה, הנה היא הלכה, אז בת זונה הזאת היא הלכה. כל מה שנקי אליי. מחלקה 2, דממה. אחד. אני אלחש מי שלא שומע בעיה שלא אמרתי אחד. אני רוצה הביתה כבר. אסור לך לעשן פה, אני יודע שאתה לא רגוע, אחרי זה תשב תירגע. איך גיב בנימות? אתה תירגע. שתוק, אני מוכן תגיד לי דרגה דבר אליי ככה, כוסמה מקעס, יא זין. אתה יודע שאתה תקבל... איך גיב בנימות? זה, תרשום ים בן זונה, תרשום. אתה רוצה לעשן? איך גיב בנימות? אתה רוצה לעשן? עזב אותי, אתה לא רוצה לך יא זין. עוז בימה שנפוסה בצלחי יא בן זונה, אני כל אחד, כל הגרון אני קרק. מצוין. אתה יודע שעל כל הדיבורים האלה... לך גיב בנימות, יש לך משהו הקלטה, נכון? עובד עם השב"כ יא זין, לך תעבוד שם, לך. 5 פעמים חבל. עכשיו שלושתכם נשארים איתי כך, לסגור איתי העבירות. ברור? שיהיה מפקדת, אבל למה? נו, אני צריך ללכת למקום, אני קבעתי תור לרופא. היית צריך להתנהג כמו שצריך. מפקדת, אבל מה? דיברתי איתך על זה, למה את עושה לנו את זה? עכשיו אתה שוב מתפרץ. אבל דיברנו על זה, אני ואת, נכון? דיברנו על זה שתסתכל על זה, אבל את ראית איך השקעתי אבל דיברנו על לא זה. אמרתי למפקד, אני לא רוצה אפילו לחזור על זה. מה אמרתי לו? מה אמרתי לו? מה הוא? אני לא יודע מה הוא קשור אליי. אבל למה ככה? אבל למה? סגירת עבירות שמעתי קללות. בוא נסגיר את העברות, בוא. לא, רגע, אבל את ראית איך אני השתדלתי אתמול, נכון? כולכם השתדלתם. את ראית איך השתדלתי, אז מה הבעיה? אז ישבתי דקה, מה הבעיה? הייתי גמור, את ראית שחטפתי בעיטה בפנים, נכון? את ראית שחטפתי בעיטה בפנים? במסע? כן, במסע, לא קיבלתי פיצוץ לפנים והפרצוף שלי עף לתוך הרובה. בסוף אני הולך הבית. שלומי, קח כמה צעדים אחורה. כן, המפקדת, תודה רבה. כל אחד ואחד מכם השתדל, גם איתי, מאוד השתדלת. ראיתי שמאוד השתדלת, אמרת לי שייקח לך לאט לאט. בסדר, לאט לאט, אבל קללות אני לא מקבלת. לא קשור לדברים. רגע, תן לה לדבר. קשור להכל, לינוי גם אתה. תיקחו את הסגירת העבירות הזאת בתור ללמוד ממנה, לא בתור להידפק. זה לא למד אותי, זה עושה לי דווקא, אני אומר לך. מה זה? אתם אמרתם שאתם לא נשארים איתי, יאללה בוא הביתה. יאללה, תעשי סגירת עבירות. נו, הנה, אני אכניס אותך. בסדר, יאללה, נו. כן, רגע, נעבור כמו שצריך. תפסיקו להתנענע, תירגעו. אל תגידי לי תתנענו, שבועיים אני מחכה לזה, שבועיים. שבועיים עכשיו את משגעת אותי לא הולכת הבית. נו יאללה, נו תעשי סגרת. אתם כנראה לא מבינים. כן, שקט. אתם כנראה לא מבינים. בסדר, את העבירות, שקט. אז תעשי כבר, נו אני רוצה ללכת הביתה, תעשי את זה. אתה לא מבין. יש לך במילא שהבית. אתה לא מבין. המטרה של הסגירת עבירות זה לא שתרוץ, המטרה של הסגירת עבירות שתבין. טוב, שתבין. אם עכשיו אתה צועק עליי שוב ואתה אומר לי יאללה יאללה, זה אומר שאתה לא הבנת. כן המפקדת, נו, אפשר להמשיך בבקשה. אם אתם צועקים עליי יאללה תעשי, זה אומר שלא הבנת. טוב רגע, מה, את מחפשת אותנו בכוונה שיותר נתעצבן? שיותר נתעצבן, אז את יכולה להגיד לנו מה לעשות ונעשה את זה? הנה, אני עומד להקשיב. תן להקשיב. אמרתי לי לנסוע לבית, אמרתי לי לנסוע לבית, איזה בית יש לי תגידי, איזה בית יש לי? איזה בית יש לי? מה אם אני יושב אצל חברה שלי זה אומר שזה הבית שלי?
תסדר את הדברים שלי. אני אומר לכם, אין לי בית, אני בא מתגייס לצבא. שמה, את מנסה להגיד איכשהו שאתם לא יוצאים, שאתם לא חרות, מה? אנחנו לא משווים כאן בכזאת צורה. כולם שווים אמרתם, לא, כולם שווים. זה בדיוק מה שאני אומר, כולם שווים. כולם שווים. רק יש בעיה מאוד אישית. אבל זה כואב לי ככה, יאללה, זה כואב! מה, אתה להרוג לי את השרי בטן? תני לי משהו אחר, תני לי! כמה זמן את פקדת? כמה זמן עבר? את לא יצאת בזמן, את חיכית אחרי שאמרתי. שנייה, זוז! ירמי. רוצו, יא טיפשים. כנראה שאתם לא מבינים, תעשו ריצה קלה, אתם לא תצאו מפה. מה את רוצה להזיע? לא מבינה, אבל אני לא רוצה להזיע וכואב לי. אתמול חטפתי פיצוץ לפנים מהרובה ומביתה של ילד וכולי... אני מבינה, מה את מבינה? אבל כואב לי, תפסיקי כבר! על הידיים בוא. יאללה בוא, בוא, על הידיים בוא, על הידיים בוא. ניתן לו לפקוד בכוונה, בוא, תן. על הידיים בוא. יאללה, רץ כבר, לא שמעתי מה יאללה, הידיים בוא. שבוע במה לא טרור. 1 2 אמרתי 2 3 4 אין צריך להתעצבן 5 6 מה היה בדיוק? מה היה? אפשר לשבת? לא, אתה נמצא במשפט. במשפט עומדים, זה לא שיחה. לא, בסדר, היינו בהתחלה עם להחזיר נשקים, הגעתי לתחילת הטור, עשה לי אתה לא לוקח, אתה מבין? מתללה, עשה לי הולך לסוף הטור. ישבתי בסוף הטור ואז אמרו לי אתה עולה למשפט. ואז שאמרו לי עולה למשפט התפרצתי. יום שישי. נכון, אמרתי מספר דברים בארוחות ערב? כן. הקשבת למה אמרתי? כן. מה אמרתי? על מה דיברתי? משמעת, לא לזלזל, לא זה. כן, הבנתי מה אמרתי. המפקד. מפקד. הבנתי, אז איך זה מסתדר עם ההתנהגות שלך לדברים גם שאני חידדתי ואמרתי יום שישי? דברים קורים על הדרך, אתה מקשיב, אבל זה, אתה יודע, דברים לא לפעמים הולכים לפי... לא קורים לפי איך שאתה רוצה שיקרו. ההתפרצות שלך יום חמישי, ואני מצטט, חכה, נתפוס את הרב... זה למפקד. זה התחיל מהסמלת. אבל אחר כך אמרת למפקד, בן זונה, אני שם עליך זין, חכה, נתפוס אותך באזרחות ואני אקרא לך את הצורה. יסדוקו, השקעתי. כל מתועד, כן, בטח. כל מה שאתה אומר ועושה, מפקדים מרושמים. אז למה מה שעושים לי לא מתועד? אז למה מה שעושים לי לא מתועד? גם אם אתה חושב שלא מטפלים בך כמו שצריך, זה לא מה שאתה עושה מה שאתה רוצה, אבל כעדיין יש פקודות. ולכן אני אשאל אותך עוד פעם, נגיד האמירות האלה שאמרת למפקד מה? נשברתי, מפקד. נשברתי, זה תסכות שיצא מכל השבועיים שאני פה, מצטער שגרמתי לעצמי בכלל להוציא את זה, כן? זה יצא בצורה כזאת. צבא אתה רוצה לעשות, נכון? בטח, מה אני פה כן, לא. אני אגיד לך מה, כי מי שפה ולא מתפקד, זה כאילו הוא לא פה. אבל כשאתה פה אתה צריך לקחת חלק בטירונות ולהבין שמי שפה מתנהל על פי הפקודות והנהלים. רוצה להבין, כאילו מה אני צריך לעשות בלגן בשביל להגיע אליך? אני מדבר, אני דיברתי, אנשים פה יודעים את הבעיות שלי, אם זה מש"ק כיתה, שזה מפקדות, אני הולך למ"מ, היא עושה לי לך למפקד, תלך למפקדת, תלך לזה, מה זה הפניה, מה זה בית חולים? מה קשור? למה? מה זה קשור לבעיות, הכל בא מבעיות שיש לי, ואנשים והצבא פה יודע את זה. איזה בעיות? כלומר, אם זה בעיות בבית שאין לי אותו, אם זה בעיות עם כסף שאין לי איזה גם. אם בעיות בבית שמה אין לך? שאין לי אותו, אין לי בית, מה? שאני מבקש, בטח הם ממהרים להחתים, שאני אומר להם אני לא ישן במקום כזה, זה מקום להומלסים בכלל, ראיתי איך המקום הזה נראה. ואף אחד לא חושב, תגיע ב-12 בלילה, תגיע ב-2, והנה הגעתי ב-5, אני עושה, יש לי סידורים, יש לי דברים מעל הראש, שאני שחרר אותי כמה שעות מוקדם, לא מבקש להיות חוצפן או משהו, יש אנשים גרים בחיפה, יש אנשים גרים בלד, זה שמה הגיוני, אני שישחרר באותו זמן. בסדר, אני אלך להם, רוצה לדבר עם המב"ס, אף אחד לא מקשיב לי, הולך למ"מ, אף אחד לא מקשיב לי. רוצה מב"ס, רוצה אותך, לדבר איתך, אין, אף אחד לא נותן לדבר. אתה הולך אליו את המשפט. אמרתי, מה, בני אדם פה, אז מה הצבא? בחוץ לזה, אנחנו בשר אדם אחד, אתה מבין? לא, אין בעיה, אין בעיה. בוא תעשה שני דברים. יכול להיות שאם יש טעות אצל המפקדים, נבדוק את זה. כן, אבל פה המפקדים לא הדיון. אתה, הדיון. כן, אני יודע. יפה. אל תסיט, כן? לא מסית. לא, שתבין, בסדר? הכללות שלך, כן? והפתיחה פה שלך, לא קשורים לחלוטין. חייל שיכבד את עצמו ויכבד את המפקדים שלו, כן? אני אדאג להביא את אם יש אופציה כזאת, אני לא יודע. כן? אני אומר בכלל, רק שתבין. כן. אתה אל תצפה שיעשו מעבר אם אתה לא מתפקד. טוב, העונש שלך הוא 3 ימי מחבוש. אתה יודע מה זה מחבוש? מחבוש זה מעצר. 3 ימי מעצר. החל מגזה תמצא תחת מעצר. עכשיו אני אומר לך מה,
אתה לא צריך להסכים לכל דבר שהמפקדים אומרים. אתה צריך לעשות אבל. נכון? למי אני הולך עכשיו? למי אני אקח אותך? ימין. ימין, שמאל. מה לא משווה שנגרה אתיופיה? לא, 3 יום, כאילו אני משתחרר ראש השנה, משחרר אותי, סבבה. הוא קלט שמשהו לא בסדר, קלט תמונה, חיכיתי שבן אדם בדרגה כזאת יבוא, ידבר איתי, את מבינה? אמרתי לו, מה, אני צריך לעשות בלגן בשביל לבוא לדבר איתך? לא, בסדר גמור, כן, קצת התעצבנתי שם, כן, אבל הוא בסדר גמור, כאילו קלט אותי, הוא לא ניסה לזיין אותי או משהו, את מבינה? המפקד שנלחמת על הים, כל הזמן נלחמת עליי. אמרתי לה אתמול תביא חיבוק, אתה פעור. אני מת עליך, ואתמול והיום בבוקר כמעט אהבתי על הארון. ככה אהבתי את הארון, אני אומר לך... מת עליי, אני רוצה לרצח אותה, תחליט. שניהם, לא יודע. 12 משפטים התבטלו לי. ואם אתם... מה רגע? מה בדיוק אתה עושה בלי נעליים? מה? לא, מה? כן הסמלת? אתה לא הולך ככה? בסדר, אבל כל הכיף שלי נטובה. אבל המילים שלי מאוד פשוטות. מאוד מאוד פשוטות. תלך ישר, תשב שם בפנים. אז למה אתה ממשיך ללכת לכיוון הזה? אתה לא מסתובב ככה בבסיס, איגור. בסדר, זה פה, שנייה. לא. תחזור פנימה ואל תצא משם. כן, הסמלת. יש לי חייל שהוא בא, הוא דבק נתקלות של 15 יום, חזר בשביל להישפט, לא נשפט, הלך, 3 פעמים הוא חזר הלך, כל יום הוא חוזר הולך, פתאום תצאי תלונה שלו יש לי. הם משתגעים כבר ואני מבינה אותם כאילו, די, חייל שעשה עבירה, צריך להישפט על המקום, לא לחכות שנים עם זה כאילו, ואני לא יודעת, יש מצב כאילו שהם ילכו מפה, אני לא יודעת מה להגיד, באמת, אני ממש מפחדת לך. אני מצידה אותך פנימה. נכנס בשמאל, ימין, שמאל, אני מצידה אותך פנימה. אומר כן מפקדת, לא מפקדת. אך ורק כן מפקדת, לא מפקדת. אם היא מאשר לך לדבר, בלי סבבה גם. אם היא מאשר, לא, כן, כן, באמת. יופי. אם היא מאשר לך לדבר, רק אז אתה מדבר. כן. אני מצדיעה בהתחלה. אם אתה יוצא זכאי, אתה מצדיע. אם אתה יוצא השם, אני מצדיע. ברור? כן, באמת. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. ידיים לצד שמאל, ימין, בצד לא. צד הגוף הידיים. לא, מה הסברתי לך? אני יודע, אבל הסברתי לך רגע, נכון? בסדר. כן, באמת. 537, 2417, טוראי, לוי אביאל, האם זה אתה? כן. בהיותך חייל בצה"ל, לא מילאת אחר הוראות מפקדיך בכך שיצאת מהבסיס ללא אישור. האם אתה מבין את התלונה? כן. אמרתי, האם אתה מודה באשמה? כופר באשמה, זה אומר לא עשיתי את זה בכלל, לא היה מעולם. הוא מודה בעובדות, זה אומר עשיתי את זה, אבל אני רוצה לדבר ולהסביר מה עשיתי, למה עשיתי. עשיתי את זה ואני רוצה להסביר מה עשיתי. כן אביאל, מה קרה? באותו רגע שברחתי מהבסיס, כן, באותו רגע שברחת מהבסיס. אמא שלי לא הרגישה טוב. ובריב עם אבא שלי. אז לא הייתה לי שום ברירה, אמא שלי זה העיניים שלי, ברחתי, לא יכולתי להישאר. יש לה בעיות ברגליים חמורות, ואין מי שיעזור, יש לי רק אחות קטנה בבית. הבנתי. אוקיי. צריך להבין שזה מעשה חמור. אז כדאי שהתלונה הזאת תהיה התלונה הראשונה והאחרונה שלך, בשבילך, כדי שתוכל לסיים את הטירונות כמו שצריך. מהרגע אתה מרותק לבסיס במשך 7 ימים. שבוע הבא? לא, אביאל לא, ממש לא. סברים בחוץ עם סברים אחרונים. לא, תעמוד פה. אביאל בואי נע, אביאל. שתיים ככה. זה ניר. זה הכפרה לך. מה, אתה גם נשאר פה? כן. יאללה, חג שמח. גם לך. טובה. שבת שלום, שתהיה לנו.
תשמור איתי על קשר, דבר איתי. חג שמח, תהיה איתי בקשר. יאללה, אבירן. חג שמח, נשמה. דבר איתי. יאללה, חג שמח. גם לך. יאללה, טובה. אני בשל. אני הולכת. ואני רוצה לעשות כשאני חוזרת אני רואה חייל אחר. יש לך עכשיו את כל הזמן שבעולם לחשוב מה אתה רוצה לשנות. אני עדיין מחכה למכתב ממך. אתה יודע את זה? מה אני ארשום במכתב? אין לי מה לרשום בו, מה אני ארשום? אני קם בבוקר, אני נעמד בחטא השכמה. אני אומר בוקר טוב. אני נכנס ללוז, אני סוגר את העבירות שלי בסוף כל יום. אני חוזרת יום ראשון. ואני רוצה לדעת שאתה השתנית, שאתה ממשיך עם זה. מה מצחיק? אני רואה אותך בלי כובע. אני עדיין בן אדם, לפני שאני מפקדת. אני יודע. ברור לך? בסדר, אני הולך להחליף למדים. אבי, אתה רגע? שיהיה לך חג שמח. חג שמח, שבת שלום, כן.